Violin, Harmonie, in den Lublimadin, us will be no ema amet salma. אנו חולקים הערב כבוד לזכרם של לוחמי חירות ישראל אשר נפלו בפעולה בבתי המלאכה של הרכבת הבריטית. מן הראוי להעלות על נס את העקרונות שהנחילו לנו לוחמי חירות ישראל, הדבקות במטרה ואת תחושת השליחות שהייתה כאש שהציתה לבבות. החודש לפני 68 שנים התבצעה כאן אחת הפעולות הגדולות והנועזות ביותר של אנשי הלח"י, התקפה על בתי המלאכה של הרכבת בחיפה. פעולת בתי המלאכה הייתה הפעולה הגדולה ביותר של מחתרת לח"י בעת המלחמה בשלטון הבריטי. ישקדל וישקדל שמי רבה. ארץ ישראל שייכת לעם ישראל והזכות על ארצנו איננה ניתנת לערעור. ותושבי העיר כולם מרכינים ראשם לזכר הרוצח.